יום שלי בחול. טוב, אז כן, התלבשתי. התעוררתי גם ממש לפני כמה דקות. שיוכלו לעבור אותו? עכשיו הולכים ללונה פארק. אני מתארגנת עוד קצת ונלך. וואו, סבבה, שהאווירה ממש טובה. רגע, עכשיו זה הקטע שלי, לא יודעת, מה שיהיה. זה הקטע של סטטיקה, אני לא מכירה אותו. למרות שאני אוהבת סטטיקה. כי את קלאס, אפס מאמץ. אז כן, שמנו שלם אווירה טובה, ויאללה, אנחנו הולכים לאכול, לא יודעת איפה, ארוחת בוקר, והולכים ללונה, או יותר נכון לדיסנילנד, או מה שזה לא יהיה, פארק אירופה. אוקיי, אז תקשיב, אנחנו כאן בארוחת בוקר, אני עושה חצי מאמא שלי, חצי מזה וחצי מזה, זה פשוט עם גבינה וזה לך מלאה. יאללה, אנחנו עוד מעט מגיעים. טוב, אז הגענו, ואני אתכן, יש פה מלא רק. תקשיבו איזה מגניב, יש פה כזה חרב, שכזה עושים ככה, היא זזה, אתם רואים? אבל נכנסנו למתקן, עשינו אותו, הוא היה אחד הכיפים, הוא היה טיפונת מפחיד, אבל הוא היה אחד הכיפים. יש פה אפילו מגלצות, חכו. תראו. או שאת לוקחת אותו איתה. לא, אני לוקחת אותו, אני אצלמת אותו. בואי. תקשיבו, אחים שלי היו במשהו ממש מפחיד. אז אני ואבא שלי כאן נשארנו, עשינו בינתיים כזה סירה עם מים כזה. השפריצו עליי טיפה, גם על אבא שלי טיפה, אבל לא הרבה, ממש בקטנה. ואנחנו השפרצנו מלא על האנשים, באמת. היה אנשים רצו שישפריצו עליהם, אז הם עשו כזה ככה עם הידיים. ואז אנחנו השפרצנו עליהם, זה היה מצחיק. כן, זה היה כיף. טוב, אז אנחנו עכשיו במסעדה, אכלנו צהריים והיינו עוד קצת על מתקנים והסתכלנו. יש פה שנייה כיסא כזה, אז אני רוצה לשבת שנייה. אוקיי, בואו נעשה לו. וואו, באמת שהוא נוח. אני המלכה. סתם, אתם המלכים והמלכות שלי, ביי. והוא לחג שלו? או 4 שכחתי.